ברשות כבוד הרב, מזכה הרבים גדול, בן פורת יוסף. רבי עושה, מרן זכר צדיק לברכה, כמה היה מחבב אותו וכמה היה אוהב אותו. שהמשיך עוד כהנה וכהנה לזכות הרבים, להגדיל תורה ולהדירה. נמשיך בהלכות פסח. לפני קרוב ל-160 שנה, המציאו מכונה חדשה, שמכונה שעושה מצות, מצות מכונה. זה היה בשנת תפרש יוטט. המכונה הראשונה הגיעה לעיר לייפציג בגרמניה, ועשתה רעש גדול. רוב ככל רבני הדור, גדולי הדור של אז, יצאו נגד המצות מכונה. היה להם כמה וכמה טענות נגד המצות מכונה, שזה אסור לאכול את זה בפסח. היו כמה רבנים שכתבו על זה בצורה חריפה ביותר. למשל, הגאון דברי חיים מצאנז, רבי חיים מצאנז, הוא עשה חרם. מי שיוכל מצות מכונה, חס ושלום יהיה בחרם. עד היום, בקריית צאנז בנתניה, מי ששוכר דירה שמה, כותב בשטר הסחירות, מתחייב לא להכניס מצות מכונה לקריית צאנז בנתניה, לשכונה שמה. הוא עשה חרם. חידושי ערים, יצא נגד זה בחריפות. הגאון אמר שם, הוא היה בדרך כלל כוחד יתרה, בדרך כלל הוא היה מקל, כתב גם כן לאסור. הוא כתב שבדעבה, שעד הדחק, איזה צד, אבל בעיקר הדין, הוא כתב לאסור. האדמו"ר מסוכותשוב, שהיה גאון עולם, בעל אבני נזר, הוא כותב בספר שלו, שפי דעתי זה כמו גזירה שגזרו הגויים על עם ישראל. גם זה, המצות מכונה זה כמו גזירה שנגזרה על עם ישראל. צריך למסור את הנפש על זה. אם גזרו לקשור את השרוך בצורה אחרת, אז מוסרים את הנפש. גם פה, צריך למסור את הנפש. כותב על זה מאוד בצורה חריפה. שזה דבר שזה כמו גזירת העקום, זה גזירת ישראל. עוד הרבה חכמים, ערוך לנר, רבי יעקב אינטנגר, גם כן כתב על זה נגד. לעומת זאת, היו כמה שהתירו. הגאון רבי יוסף שאול נתנזון, בעל שלום משיב, התיר. הגאון הכתב סופר, התיר. עזדי חמד, התיר. היו מערכה לקראת מערכה. אבל אפשר לומר שרוב גדולי הדור שהוא אסרו את המצות מכונה. בתף רש יוטט יצא חוברת לאור של הגאון רבי שלמה קלוגר. הוא שם צירף גם את הדעות של שאר גדולי הדור. כל מיני רבנים מפורסמים שהיו אז, שכולם הסכימו איתו לאסור את המצות מכונה. קרא לחוברת הזו מודעה לבית ישראל. זו מודעה לבית ישראל, תיזהרו עד לא לקנות מצות מכונה. באותו שנה הזדרז הגאון רבי יוסף שאול נתנזון והוציא חוברת כנגד, מהר. כן היה דפוס, עשה את זה מהר. קרא לזה ביטול מודעה. קודם היה כתוב מודעה לבית ישראל, קרא לזה ביטול מודעה. וסתר את כל טענותיו של הגאון רבי שלמה קלוגר, אחד לאחד. זה כתב טענות על ימין ועל שמאל לאסור. בעיקר, כל הבעיה שלהם הייתה חשש של חמץ. אבל חוץ מהחמץ, מעניין השיקול הנוסף שהיה להם. אז היו הרבה יהודים, לפני 150 שנה, 150 שנה, לפני השואה היומה, היו הרבה יהודים ירי שמיים, שרוצים לאכול מצה. מי אחרי סוכות, אולי אפילו לפני כן, היו יורדים, עובדים במצות. להכין את המצות, צריך מלאי לכל המיליונים שיש בעם ישראל. ברגע שהוציאו את המצות מכונה, את המכונה הזו, פיתרו. הרבה מהעובדים פיתרו אותם. למה צריכים להחזיק 100 עובדים? זה מכונה, פיתרו אותם. פיתרו אותם, אז לא היה הסתדרות, שלחו ועשו שביתה. פיתרו אותם, זקנים שרו לי פרנסה. זה היה אחד השיקולים של רב שלמה קלוגר. רבותינו שקדו על תקנת העניים, גמרא מסכת מגילה, לגבי מתנות לאביונים. הוא מדמה את זה, כמו שם, גם פה, יש לחלק. שם זה מצוות היום, מתנות לאביונים. פה זה לא מצוות היום, לא משנה, אבל זה כתוספת של טעם. עיקר החשש שלהם היה עניין של חמץ. אדם לש יישא ביד, הוא מרגיש שיש שם חיטה, משהו גוש בפנים, הוציא את הגוש, זורק את זה. ברגע שהוא לש, שמכונה לשה, אין שם חוש. אז הוא לא מגיש אם יש שם חיטה או לא חיטה. בכל עיסה של השיעים, לפעמים קורה כמה גרגירים
שלא בעליהם מים. נהיה כמו איזה גולה. עושים בעיניהם קואליציה, ונהיה כמו איזה גולה. כשהוא לש ביד, הוא מרגיש את הגולה הזו, הוא לוחץ ביד שלו, ואז הכל נהיה עיסה. אבל כשזה מכונה לשה, היא לא מרגישה את זה. היא מסתובבת את המכונה, לא מרגישה את זה. וישאר שם איזה כמה מקומות, שנהיה ביניהם ככה כמה גרגירי קמח, שלא להשאו אותם טוב, וזה יכול להחמיץ באותו מקום. בשרשראות, שרפים ואופנים וגלגלים, לא יבצע שיש שם איזה שיריים של חמץ. עד היום, מי שרוצה ידך למקומות שעושים מצות מכונה, ויראה, הם מנקים את זה. אבל לפני הניקיון יראה כמה יש בצד, כמה יש חמץ. ואם הבעל המפעל רוצה לזרז אותם, והוא עומד עליהם, הוא מזרז אותם, יאללה, תנקו מהר, תנקו מהר. הם היום מנקים, מנקים בקיטור, מנקים היום בלחץ אוויר חזק, ואז כל החמץ יוצא, אבל אם עושים את זה מהר, יישאר פה קבוצה, פה קבוצה, תלוי, אם עובדים לאט לאט, מנקים לאט לאט, כמו שעושים חבורה, באים חבורה, סוחרים את המכונה הזו לכמה שעות, והם עושים מצות. החבורה הזו מפסיקים כל 18 דקות, כל 15 דקות מפסיקים, מנקים את זה טוב טוב, ממש בודקים טוב טוב, בסדר. אבל לא כל אחד עושה חבורה. מה שעושים בדרך כלל, הם עושים יותר מהר. ואז לא ייווצר שיהיה, ידבק כמה פורי עיסה בצדדים, בגלגלים, בכל המקומות. לא רק זה. השרשרת שהולכת, נכנסת לתוך התנור. חצי דקה בערך, זה הופה. נהפה מאוד מהר, שם יש חזקה מאוד. יש שם 600 מעלות חום, יש שם. זה נהפה מהר. כל הברזל כולו מתחמם. חם מקצתו, חם כולו. אם זה חם, אז גם שם זה נהיה חם. זה הולך שרשרת, שבול זה הולך. אז כאן המצה היא כבר מגיעה לתנור. הרגע שחם, השרשרת חמה, חם מקצתו, חם כולו. אם העיסה מחוברת, היה מקומות שעושים את המצות, שהכל מחובר, ואחר כך חותכים את זה. אז גם בזה, כותב הגאון מליסה, שחם מקצתו, חם כולו, לא נאמר רק במתכת, אלא גם באוכלים. חם מקצתו, חם כולו. אז לפי דבריו יוצא גם פה, חם מקצתו, חם כולו, הכל מחמיץ. יראו כמה בעיות שאירו על זה, בעיקר על פורי חמץ. אז היו שופכים את הקמח, במקום של הלישה, באותה קומה של האפיית המצות. הקמח היה מתפזר באוויר. גגירי הקמח באים על המצות. באים על המצות, זה מחמיצים. ברגע שלא לשו איתם יחד עם העיסה, קמח, כמה פורי קמח על המצה, מצה היא דבר לח, זה מחמיץ. כי יש פה חמץ, לא יבצע שיש חמץ. חמץ זה פסח, אפילו באלף לא בטיל, אפילו במיליון לא בטיל. ולכן, זה היה הטענות של האוסרים. הגאון שלמה קלוגר, האדמו"ר מסוכותשו, חידושי ערים, מגור, ועוד הרבה. הגאון הרב נטנזון, היה לו חברותה במודחה לטינגה. הם חיברו ספר ביחד, מגן גיבורים. בדרך כלל, כל אחד מחבר ספר לבד. פעמים מעתיק עם מישהו אחר, מעתיק. אבל בדרך כלל מחבר לבד. פה חברותה, שניהם ביחד. הרב יוסף שאול נטנזון והרב מודחה לטינגה, חיברו ספר ביחד, מגן גיבורים. נפרדה דרכם בפרשה הזו. שהרב אטינגר, הוא אסר את זה, את המצות מכונה, היה מן האוסרים, קט האוסרים. והרב נטיזון היה ראש קט המתירים בדבר הזה. איך אתה מתיר דבר כזה? מה, אתה מתיר אסורים אתה? זה כעס עליו, ונפרדה דרכם, מסתכסכו, לא ישלימו לעולם בגלל הדבר הזה. מחלוקת לשם שמיים, לא סתם מחלוקת. בכל אופן, היה מחלוקת גדולה בין הרבנים. בשנת תפרש כף א', זה שנתיים אחרי שהגיעה המכונה הראשונה לגרמניה. הגאון אז דחמד מספר שהגיעה המכונה כזו לאזמיר, בטורקיה. והוא נסע לראות אותה, את המכונה הזו. הוא כותב עליה שבחים. הוא אומר, לפי דעתי זה בסדר גמור, זה קשר לפסח וזה מודר, יכלו ענבים והסבאו. הוא הגדה לגבי ליל הסדר. ליל הסדר צריך שאדם יוכל לשמע. מה זה לשמע? חלוקת בראשונים. יש אומרים, לשמור שלא יחמיץ. אבל מה כמה שמלן? פשיטה. כל ניסה צריכים לשמור שלא יחמיץ. רצה שימורה, לשמור שלא יחמיץ, מה כמה שמלן? רש"י מפרש אחרת. ככה תוסעים להלכה, לכתחילה. רש"י מפרש לשמע שיגיד לשם מצוות מצה. לא סתם עושים את העיסה, עושים איזה עוגה עושים. אלא עושים את העוגה הזו, עושים את המצה הזו עושים בשביל המצווה אנחנו עושים. ככה מפרש רש"י. כאן מכונה, אתה לוחץ על הכפתור, חשמל, זה הכל עובד, הכל לבד. זה כמו חירש וטבע קטן. חשו שלש עיסה,
לא יוצאים מדי חובה, לא אוכלים בזה ולא לסדר, חתחילה. אז גם כאן, יש כך כותב בשיטות הרב חי גאון, שאם חשו לא יש לעיסה, לא יוצאים מדי חובה. פה זה יותר גרוע מחשו, פה זה מכונה, זה עץ באבן, מה זה? מידך, הרב פרנק, שהיה רבה של ירושלים, לפני 70 שנה, 60 שנה, הוא טוען, מה שאני מראים את הכפתור, ואני אומר לשם מצוות מצא, הכל מה שאחר כך, הכל הפס ייצור הזה, הרבע שעה, 18 דקות האלו, הכל זה בא מכוחי, אז הכל זה נעשה לשמה. זה לא דומה לחשו, חשו של השיסה, לא יעזור כלום, יגיד לשם מצוות מצא, לא יגיד, שום דבר לא יעזור, כי הוא חשו. אבל זה איש מבוגר, איש גדול, שמרים את הכפתור, והכל בא מכוחו. מה את הכפתור? זה מספיקה. ככה רוצה להגיד הרפרן. שזה מחלוקת, לכאן ולכאן. לכן, לך תחילה, ושאני אמשיך, ברור שליל הסדר, כל אחד ואחד יקנה מצות, עבודת יד. ברוך השם, יש היום אברכים טובים שבקיאים בהלכה, ועושים מצות עבודת יד בצורה יפה מאוד, בקיאים. לפני 50 שנה לא היה הרבה כאלו. היה מוכרים במחנה יהודה מצות, אתה לא יודע מה זה, מצה או זה בפית הפלאפל, אתה לא יודע מה זה. היום ברוך השם יש אברכים שבקיאים בדברים האלו. לכו תראו, אני מזכיר לדוגמה, כן? יש שושנים מדוד. מרן היה אוכל תמיד, שנים היה אוכל את המצות שלהם, שושנים מדוד. הם עושים את זה בידוריו, יש שם אברכים, יש שם אחד שמפקח עליהם, עומד על ראשם. צריך לזהר בדברים האלו. אדם שעושה מצה, מדבר עם החבר שלו, טיפת רוק עף על העיסה, מחמיץ. אדם לא יכול לשתוק כמה שעות. מי יכול לשתוק כמה שעות? עין דיבור? בסדר, עין דיבור שיעשה, אבל לא כולם עושים. מדבר, יריק טיפת רוק על העיסה, יכול להחמיץ. מתקרב לתנור, התנור חשב שהוא פנוי, הוא חשב. מתקרב עם העיסה ביד שלו, רואה התנור עמוס. ועמד שמה. מה אתה עומד שמה? אם זה יעמוד שמה, זה יחמיץ, זה חם, תתרחק, תעמוד רחוק. הולך, עומד תחת כיפת השמש, כיפת השמיים, תחת השמש. תחת השמש, זה יכול להחמיץ. יש הרבה הרבה פרטים. יותר מדי מים, זה גם כן לא טוב. צריך לשים מים, להפסיק קצת, ללוש. לשים עוד צד, שזה יהיה סמיך, שלא יהיה יותר מדי דליל, שלא יהיה. צריך להיות בקיאות בנושא הזה. איך לרדד, איך ללוש, כל הפרטים. לא חושב אם יש את זה היום. יש אברכים יקרים שעושים את זה, ואפשר לסמוך, אפשר לסמוך עליהם. אדם בליל הסדר, יעדר לקחת מצה שמורה, עבודת יד. לא של מכונה. אמרו לשם מצוות מצה. רגע שעברו, גמרנו. מי שלא השיג, הלך להתארח אצל מקום אחר, באיזה עיר מסוימת, ושם לא השיג עבודת יד. יש מצה שמורה של מכונה. בדעבד יכול לסמוך על זה, יכול לברך על זה על אכילת מצה. בדעבד. אבל אחד תחילה, אדם חכם עיניו בראשו, כבר מעכשיו ידאג איפה יש, איפה מוכרים. בכל עיר עושים את זה. אני אמרתי רק דוגמה כאן. בכל מקום עושים את המצות האלו, ואז השיג את עבודת יד, וקנה עבודת יד. במשך השבוע כולו, לא חייבים לאכול מצה שמורה. לכולם יש כסף מיותר, זקנים מאברכים, איפה יש להם כסף? מרן, שנים אגבי שנים, אני זוכר, היה אוכל מצה מכונה, היה אוכל מצה רגילה, לא מצה שמורה, היה אוכל. שנים האחרונות, יכל יותר להקפיא בזה, במשך ה-20 שנה האחרונות בערך, החמיר על עצמו. כל הפסח כולו אכל מצה שמורה. לכן גם הוא לא אכל פפושדו. פפושדו זה לא מצה שמורה, זה לא קשור לקשרות. בגלל שזה צריך מצה שמורה, הוא יחמיר על עצמו, לא לאכול מצה, רק מצה שמורה. אז זה עולה יותר יקר. האברכים מסכנים נאבקים על כל פרוטה המסכנים. מאיפה יש להם את האפשרות הזו? רוצים לאכול מצה עבודה, מכונה של רגילה. שואלים, אותה הוא עשו, רואים את כל הבלגן הזה, כל המסרו, כל דולטור עשו, מה אנחנו נעשה? האמת, להלכה למעשה, לפי שאני אפרש את כל הנימוקים, נקדים את המסקנה, ההלכה למעשה מותר. כל מצות מכונה, עם יכשר של כל רבנות שהיא. כשמרן היה רב ראשי לתל אביב, היה מצות אביב בראשון לציון, ולא רצו לתת להם יכשר. האשכנזים לא רצו לתת להם יכשר. כשהרב נהיה רב ראשי לתל אביב, אמר, אני אבוא לבקר שם. הלך בביקר מצות אביב, וראה, הכל בסדר. הכל בסדר, נתן להם יכשר. והנה אחרי כמה זמן, אחרי כמה ימים, מתקשר משגיח כשרות לרב, יש לי בעיה עם בעל האפייה. הוא חילוני. מה, אז אני אספר לכם לפני 45 שנה, אני אומר לך מה שהיה היום, 45 שנה. מה היה? היה הפסקת חשמל בכל אזור המרכז. ואז, במשך שעה שלמה, כל המכונות כולה הושבתו. היה באמצע הכניסה לתנור. כל השרשרות היו מלאים עיסה של מצות. ברגע שהיה הפסקת חשמל, עמדו, ועמוד השמן, עמד שם. אחר כך, חזר בחזרה החשמל,
כל המצות כולם החמיצו, שעה שלמה, לא רק החמיצו, זה נהיה דבק, זה נהיה. ואם אדם ייקח קמח ומצה וידביק ספר, אם הוא רוצה לחסוך שלא לקנות דבק שעולה בכסף, זה יותר בזול, יערב קמח ומצה וידביק בזה ספרים, זה תופס, מדביקים בזה. כך הם מדביקים ספרים. אני זוכר, הסבא עליו השלום, חם אברהם פתן, היה חברותה בקבלה עם הרב שרעבי, עמדו חברותה. הוא היה כורך ספרים, היה כורך ספרים, מי היה כורך אותם? אני זוכר, היה לוקח קמח ממים, והיה מעבב את זה והיה כורך ספרים. הרב כדורי, המקובן המפורסם, גם כן, לפני 60 שנה, 50 שנה, 60 שנה, הוא היה כורך ספרים. קראו לו רבי יצחק הכורך, כך קראו לו. מה זה הכורך? הוא היה כוחן וכולם בבת אחת. היה לומד את הספרים. פעם אחת, הסבא נתן לו ספר לכרוך, חם פתן. קצת מסובך היה הכיחה שלו, הוא היה מומחה בזה. אחרי שבועיים, שלוש, הוא בא אליו, נו, אני מחכה לספר. אומר, עוד לא גמרתי לקרוא אותו. חכה. הוא היה קורא את כל הספר, ואחר כך היה כורך. ואיך הם כוכים את זה? כמו שאמרתי לכם, קמח ומים, זה דבק. ודרך אגב, מותר בפסח. נגיד, הספר הזה, הדביקו אותו קמח ומים. יש פה חמץ גמור. זה נפסל מאכילת כלב. איפה מי ילך תחת הנייר ויקח את הקמח ומים ואכל את זה? כבר לא נקרא בכלל. נפסל מאכילת כלב. לכן, ספרים, קובעים, כשהדביקו אותם מקמח ומים, דבק כזה, אין בזה שום בעיה בפסח, גם אשכנזים, לא אוכלים את זה, לכן לכול העלמה זה מותר. בכל אופן, היו מדביקים את הספרים, גם העיסה הזו נהייתה דבק, נהייתה. כל השרשרת, העיסה נדבקה אליה. טוב, כל המשגיחים, כל הפועלים, התחילו לגרד, יאללה, מגרדים, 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 בעל הבית עומד על הראש שלהם. אני כל רבע שעה מפסיד פס ייצור, אתם יודעים כמה כסף זה? די, תסיקו, די, זה כבר נקי. אבל המשגיח, מה נקי? אתה לא רואה פה תוך השושרת למטה, יש עוד, אתה רואה פה בצדדים כמה יש. אז הוא צעק עליו בבעל המאפייה, ונתן למורן להדליק. הוא באמת קשה למרן. אני קשה לרב הראשי, קשה למרן. קודם נתן להם הכשר, תראה מה עושה בעל הבית. הרב קרא לו בטלפון, בואי נה, למה אתה עושה ככה? הרב, אני מפסיד, זה נקי. מה שיגיד לך המשגיח, תעשה. שמעת? לא, אני מוציא מודעות שאני מוציא לך את ההכשר. אז הוא פחד, פחד, והמשיכו עוד, עבדו עוד איזה חצי שעה, עד שגמרו לנקות, הדק היטב, עד המשיכו לעבוד. אם יש הכשר של רבנות, תלוי מי זה בראש הרבנות עומד, באיזה עיר זו. יש ערים שיש לרבנים שם תקיפים, הם מצליחים בקשרות. כמו למשל, גם לגבי תרומות ומעשרות, שאנחנו קונים מתנובה, קונים מהשוק שמגיע מתנובה. בירושלים למשל, לא צריך להחמיר. אדם קונה מהשוק, ידע שזה מעוסר, ולא צריך להחמיר, כי כמעט 100% כמעט, מעשרים את זה. ואם קורה איזו תקלה, אדם לא חושב למיעוט שלא מצוי. בדרך כלל, זה בסדר גמור. כשהרב היה רב ראשי לתל אביב, אני זוכר, הוא היה עושה סלט בעצמו, היה לוקח קצת מהגבניה, קצת מפלפל, מלפפון, לוקח קצת ועושה מעשר בלי ברכה, היה עושה. למה? הוא היה בעצמו נותן את ההכשרים, היה יודע ששם היה כמה רמאויות, כמה דברים. אבל טוב, אני עושה את זה של הציבור הרחב שלא יקשלו. הוא עצמו יחמיר על עצמו, היה עושה מעשר ועצמו. טוב, אני לא יודע איך המצב היום, אני מספר לכם לפני 45 שנה. כל אחד יברר, יש לו רבנים שלו, יברר איך המצב הכשרות בעיר שלו. יש רבנים שהם תקיפים, ועודים על המשמר, ועוכים לבקר במקום, מבקרים, משגחים במקום למקום, עובדים, צעירים. יש רבנים שכבר עייפים כבר, לא קפדנים ושום דבר, ואז הבעל נפעל עושה מה שאתה רוצה, אתה לא יודע איזה הכשר זה. אם זה הכשר טוב, כמו למשל מצות יהודה, מצות ירושלמי, מצות אלפרים, מצות בית יוסף. כל המצות האלה כולם זה מכשרים טובים. מכשרים טובים אפשר לסמוך עליהם. ההלכה כמו הרב יוסף שאול נטנזון, כמו כתב סופר, כמו הגאון השדה חמד, שהם כתבו להתיר. מה היה נענה על הטענות שלהם? הם טענו שיש מה חמץ בתוך העיסה. אגיד לכם את האמת, גם היום בימינו לא ייווצר, שיש תערובת של חמץ במצות, אמת. אדם עושה מיליון מצות, לא יבצר שיש, בתוך המיליון הזה זה כמה מצות שיש בהם פירוש של חמץ. כמה שינקו, כמה שיעשו, לא יבצר. גם היום, בימין, עם כל ההשגחות, אולי 10 מיליון, תוך 10 מיליון יש פירוש של מצה. יחשר יותר טוב, אז במיליון. לא משנה כמה, אבל לכאורה יש כאן תערובת. חמץ לפסח, אפילו באלף לא בטיל. מה זה אפילו באלף לא בטיל? אפילו במיליון לא בטיל. אפילו ב10 מיליון לא בטיל. יש פרו אחד שחמץ, גמרנו. זכורה איך אנחנו מתירים. מה הסברה שאנחנו מתירים? הדבר תלוי, מחלוקת המפורסמת של הפוסקים הראשונים והאחרונים. חמץ בפסח, שתערבב לפני פסח. חוזר בניעור או לא חוזר בניעור? מה פירוש המילה הזו?
חוזר וניעור. מה המילים האלו? אם נפל חלב בתוך סיר של בשר, והיה 60 פעם כנגדו, די, גמרנו, בטל. למה יחזור ויתעורר? די, בטל, גמרנו. פסח זה משהו אחר. למה? מה זה ביטול? שתי דברים נוקדים זה את זה. יש לי חזיר, או נבלה, או טריפה, נפל בתוך סיר של כשר. זה כשר וזה טרף. זה שתי נוקדנים. 60 פעם כנגדו, זה בטל אותו. 60 פעם בנפח. לא עושים את זה במשקל, זה לא כמו כזית וכביצה, אלא זה בנפח. למשל, תמלא גדירה מלא מלא מים. תיקח את חתיכת הנבלה שנפלה, שים אותה, או דוגמה שלה, שים אותה בתוך הכוס. זה מלא מים, אז אין מקום בכוס. הכל נשפח. מה שנשפח, שים אותה בחזרה בתוך הכוס, זה הנפח של הנבלה או הטריפה שנפל בפנים. 60 פעם בגד הנפח הזה, אתה מתיר את זה. כותב בזבחי צדק. ויורה דעה בסימן צדי ב', מי שמשער 60 במשקל ולא בנפח, מאכיל נבלות וטרופות לעם ישראל. צריך לשער בנפח ולא במשקל. דבר אני באיסור ויתר. בכזית וכביצה, דבר על זה עוד בשיעורים הבאים, אנחנו נוהגים לשער במשקל. או לדבר על זה בשיעורים הבאים. אבל בכל אופן באיסור ויתר, זה שתי דברים נוקדים זה את זה. יש לך פטל, יש לך מים. שם קצת פטל, שם הרבה הרבה מים, חבית של מים. די, גמרנו. הפטל הזה, בית את העמו. זה שתי דברים נוקדים זה את זה, פטל ומים. שייך ביטול. הר"ן, במסכת נדרים, בדף נון בית עמוד א', הוא כותב, אין ראוי ללך אחרי ההבדל בטעם, אלא אחרי ההבדל באיסור ויותר. נבלה וטרפה, שניהם אותו דבר, שניהם עוף. רק זה נבלה וזה כשר, זה איסור וזה יותר, בטל ברוב. אם יש 60 כנדור, בטל. אין 60, לא בטל. צריך שיהיה שתי דברים נוקדים, איסור ויתר. לא אכפת לי על הטעם, אכפת לי יותר על איסור ויתר. לפי זה, חמץ בפסח, עכשיו, מערב פסח, הוא יותר גמור. יש בזה בעיה של איסור, אדם הולך בחור, והוא רואה לחם על הרצפה. ואז מרים את הלחם, נשק אותה, שם אותה על הגדר. הם מעבירים על האוכלים. כמובן, לחם בתוך ניילון, שזה ראוי לאכילה. לחם פתוח, ככה סתם על הרצפה, פרוסת לחם על הרצפה, מי אוכל את זה מהרצפה? זה לא נקרא אוכלים, לא צריכים להתכופף, חבל על התריכה, יכול להשאיר את זה שם, לא צריך להתכופף. אבל אם זה עטוף בניילון, שראוי לאכילה, או לחם שלם, שראוי לאכילה, אז אין לכם, אסור לך לעבור על האוכלים, אתה מרים את זה, נשק את זה, שם את זה על הגדר. החמץ היום הוא יותר גמור, כל שכן המצה, גם זה, יותר גמור. אז היום זה יותר ביתר, מה שייך בזה ביטול? ואתה תתבטא ב-60, מה בתא ב-60? שניהם מותרים. מתי שייך ביטול? נבלה וטריפה לתוך היתר. או שיש לנו את הסירופ והפטל עם המים. כן, זה בבתא, שני נוגדנים זה את זה. פה יהיו פה שני נוגדנים, שניהם אותו דבר. זה חמץ וזה מצה. שניהם היתר ביתר, היתר ביתר, לא בטיל. זה סברת הרמב״ם. הרמב״ם, גם כן רבי יצחק בן גיאת, גם כן רבי נטרונאי גאון, וגם הרשב"א, אלו ארבעה ראשונים, אולי יש עוד, ארבעה ראשונים שסוברים שזה חוזר בניעור. למה חוזר בניעור? כי לפני פסח זה יותר ביתר, לא שייך בזה ביטול. מתי זה נהיה איסור ביתר? בפסח, שאז זה נהיה חמץ, שזה נהיה איסור. בפסח? אפילו באלף, לא בטיל. זה הפירוש חוזר בניעור. זמנו בירושלים היו בורות של מים. יש עד היום, יש מול ששנים בדוד, בחצר ממול, יש שם בור שמלא המים. בחצר הזה היה אחד מגדולי הרבנים, מסכן, נפל שם. ארץ חיים, סיטאון, חיבר ספר ארץ חיים, מנהגי ירושלים. רבי חיים סיטאון, הוא היה נתפלל בנצח חמה. בוקר אחד לא מוצאים אותו, לא בא להתפלל. אחרו לבת שלו, הוא לא מרגיש טוב, הוא היה כבר זקן, לא מרגיש טוב, לא מצאו אותו. אחרי כמה ימים מסכנים חיפשו אותו בבור, אמרו שהוא נפל לתוך הבור של המים, נפל. נפל שם, בבוקר היה חושך עדיין, לא שם לב, נפל. היו פעם שותים מים מהבורות שהיו בירושלים. הערבים היו רוצים לקנטר אותנו. מה היו עושים? באים מפסח עם הלחם שלהם, חמנה. אומרים ליהודי, אתה רואה את הלחם הזה? שיקה צרינו בתוכו. זורקים את הלחם בתוך הבור של המים. הבור של המים, הרבה מים יש שם, כמו חדר שלם, מלא מים. זה בטל ב-60, בטל ב-600 אלף בטל. אבל חמץ הפסח, אפילו במיליון, לא בטל. מתי זה התעבב? בפסח עצמו. פסח עצמו, אין מה לעשות. אפילו באלף, לא בטל, אין מה לעשות. תקח מים מבור אחר.
ככה הם היו עושים, הערבים, מה אפשר לעשות. היו רוצים מכוונה ככה לצער את היהודים, וזורקים את הלחם הזה. כשאתה רואה את זה, אתה יודע שככה הם עשו, לא סתם אתה חושד בהם. זה אפילו באלף לא בטיל. אם זרקו את הלחם לפני פסח, הלחם נפל למטה, שיקר צרינו בתוכו, בניה כבוש כמבושל. אבל אתה התערבב, התערבב לפני פסח. השאלה אם מגיע פסח, יחזור ויתערב עוד פעם לאסור או לא? דעת הרמב״ם כן. כי לפני פסח משך בזה ביטול, זה יותר ביותר, הלחם הוא יותר, המים זה יותר, יותר ביותר שלך בזה ביטול, לא שלך בזה ביטול. מתי צריך לבטל את זה? שהגיע שזה יהיה איסור ויותר, מתי? בפסח? אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם דיבר לא על לחם בתוך מים, דיבר על טריאקה. מה זה טריאקה? טריאקה זה סירופ, זה מאכל של חולים. מי שקצת מצונן, לוקח את הסירופ הזה, זה לא מאכל כל אדם. לא, לא טעים, זה לא כמו פטה, כמו משקה, משקה קצת מר. עושים אותו מעמילן של חיטה, עושים אותו דבר של חמץ, עושים אותו, כותב הרמב״ם. אף על פי שמותר לקיימו בפסח, לא עובר עליו בא לראה בא למצא, אפילו אחי, אסור לאוכלו. למה אסור לאוכלו? בגלל שיש כאן תערובת של חמץ. מתי נהיה פה תערובת? לפני פסח. בתי בשישים, זה לא הרבה, כמה חמץ יכול להיות. המינה שחיטה בתוך גיגית שלמה של, של הסירופ הזה, של הטריאקה הזה. זה בתי בשישים, בתי ביותר בשישים. אבל לפני פסח זה לא בטל, כי זה יותר ביותר. מתי צריך לבטל אותו? כשמגיע לו איסור ויותר. מתי זה בפסח? פסח, אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם כותב את ההלכה הזו, שטריאקה אסור לאוכלה בפסח. כותב בית יוסף, סביר עליה לרבנו. למי זה? לרמב״ם. סביר עליה לרבנו, חמץ לפסח חוזר בניעור. הנה, מרן בית יוסף לומד בדעת הרמב״ם שחמץ לפסח חוזר בניעור. כן דעת הרבה מן הגאונים, כך כותב הרמב״ם מגיד, הרבה מן הגאונים כך סוברים. כמו שמעתי רב יצחק בן גיאת, רב תרונאי גאון, גם כמה פוסקים ככה, אתו מביא את זה בסמן תף ממזיין, רב תרונאי גאון. לגבי שכר שלפה בזה סעורה, נדבר על זה הרב תרונאי גאון. בכל אופן, דעת הרמב״ם חוזר בניעור. הוא סובר שיותר ביותר, תזכרו טוב, לא בטיל. לעומת זאת, רוב הראשונים, בראשם הרעב"ד בשטות תמים דעים, בסימן ל"ו, הר"ן בתשובות, בסימן נ"ו, בסימן נ"ט, שתי מקומות כותב. והסמק, והסמק, והתרומה, והרבה ראשונים, המאירי, הריטב"א, הרבה ראשונים כסוברים, שלא חוזר בניעור. מה פירוש לא חוזר בניעור? אם זה נפל לפני פסח, הייתה תערובת לפני פסח, כמו שעושים היום אפיית מצות. מתי הופיעים? הופיעים פסח, לא הופיעים פסח, סליחה, לפני פסח הופיעים, לא פסח עצמו. התערבב החמץ בתוך המצות לפני פסח. למה שיהיה חוזר בתורה? די, גמרנו, זה בטל. הם סוברים יותר ביותר בטיל. מביאים לזה ראיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרב"ד בתמים דעים סימן ל"ו. מביא לזה ראיה. משנה, פרק ט', מסכת כלאיים, משנה א', צמר גמלים וצמר רחלים שטרפן זה בזה, אם הרוב צמר גמלים, מותר לערב אותו עם פשטן. ואם הרוב צמר רחלים, אסור. כולנו יודעים שעטנז זה רק בצמר רחלים, לא בצמר גמלים. עדיין הוא לקח צמר גמלים הרבה, לקח קצת צמר רחלים, והרביב אותם ביחד. מה הרוב? הרוב צמר גמלים. אומרת המשנה, מותר לשים את זה עם פשטן. אין בזה שעטנז. הולכים אחרי הרוב. ואם הרוב היה צמר רחלים, אז זה בו צמר רחלים. אסור לשים את זה עם פשטן, כי הולכים אחרי הרוב. זה משנה. בגמרא, מסכת נידה, בדף ס"א עמוד ב', המשנה הזו בבית. נפסק להלכה ויורה דעה, שולחן ערוך, סימן, רש צדית, סעיף א'. זה ההלכה דין הזה. והרב"ד מביא מכאן ראיה. הרי צמר גמלים, צמר של גמלים וצמר של רחלים, תעבו שניהם ביחד. מה זה? זה יותר ביותר. מה זה שעטנז? זה לא שעטנז, זה יותר ביותר. מה אתה אומר? אם הרוב צמר גמלים, מותר. ואז תשים את זה עם פשטן. יותר ביותר, בטיל. כך רואים מכאן. זה הראיה שהביא הרב"ד בסימן ל"ו. לכאורה ראיה טובה, ראיה חזקה. מה יענה על זה הרמב״ם? למה הרמב״ם אומר שחוזר בניעור? יותר ביותר, לא בטיל. חוזר בחזרה, מתעורר ליסור. למה? מה תענה על צמר גמלים וצמר רחלים? הנה, משנה מפורשת, פסק להלכה, שבטל ברוב. וזה וזה לבד, הם יותר ביותר, אפילו הכי בטל. יש ברמה, בסימן צדיתת, ביורי דעה. יש לי
סיר של מים. לקחתי מעט חלב, שפכתי בתוך הסיר הזה של המים, מעבבתי את זה. בתה ב-60. היה קצת חלב. בפרט חלב של תנובה, כן? בתה ב-60. אחר כך רוצה לבשל במים האלו, רוצה לשים בזה בשר. מותר או לא? זה בשר בחלב או לא? שוב, זו אותה נקודה. זה יותר ויותר. חלב והמים זה יותר ויותר. אם תגיד שבטל, די, בטל. אין פה חלב. אתה יכול לבשל בזה בשר, תעשה בזה בשר. אם תגיד שיותר ויותר לא בטיל, אז לא, לא שייך בזה ביטול. כי זה עדיין שניהם יותר ויותר. ביטול שייך בשתי דברים, דודים זה את זה. לכאורה, תורים מחלוקת של הרב"ד ושל הרמב"ם. הגאון רבי קוויגר, בתשובות, בסימן ל"ח. וכן, הפרי חדש, בסימן תמ"ב. שניהם מקשים קושייה על הראייה של הרב"ד. קושייה פשוטה, אני אומר אותה בפשיטות, כולם הבינו את הקושייה הזו. ואם לא הבינו, זה לא נורא. ספרתי פעם, מה שאמר לי הרב צדקה, עליו השלום. אמר לי פעם, ספרתי לכם את זה. כשאתה נותן שיעור ברבים, תגיד כמה דקות משהו קשה, שלא כולם הבינו, שידעו מה עושים הרבנים, מה עושים האברכים בכולל, שלא יבואו עכשיו, אנחנו גם כאילו נורש כבאג, נלכים בשיעור, תדעו מה עושים הרבנים, אז לא נורא, 5 דקות, לא להבין. ספרתי את זה, אמרתי לכם, ספרתי את זה למרן, זה חזק לברכה. חס ושלום, חס ושלום, תשמע לו, מה פתאום? תגיד רק זה שהבינו, מה פתאום? ומה אני אעשה? יש מחלוקת בין המרן לבין הרב צדקה, מה אני אעשה? אז אני משתדל לפשר ביניהם, להגיד דבר קשה ולהפשיט אותו, שכולם מבינים. אז אני אביא את הקושה של רבי קוויגר. מקשה רבי קוויגר, צמר גמלים וצמר יחילים. נכון, זה יותר ויותר. ויש פה צד של איסור. אם תיקח עכשיו, ברגע הזה, צמר יחילים, תשים אותו עם פשטן, הנה שעת נס. הנה שעת נס. יכול עכשיו להיות איסור. אמנם, עכשיו צמר גמלים וצמר יחילים בלי פשטן, זה יותר ויותר, אבל הראו להיות עכשיו איסור. כיוון שהוא ראוי, יש לו שם של איסור. לכן בטל. צמר גמלים וצמר יחילים, בטל. חמץ לפני פסח, תעשה מה שתעשה, הוא לא יהיה איסור, שום דבר. היום חמץ, הוא יותר גמור החמץ. כמה שתעשה, תשביע מלאכים, מה שתעשה, זה יותר גמור החמץ הזה. לכן, מה זה, איך שייך ביטול? חמץ עם מצה, שניהם יותר ויותר לגמרי, מה שייך בזה ביטול? שם שייך ביטול. יש בו צד של איסור. תיקח את הצמר יחילים, שים אותו בפשטן, יהיה בזה איסור עכשיו. נכון שגמלים וריחלים זה שניהם יותר ויותר, יכול להגיע לידי איסור עכשיו, לכן אנחנו רואים שזה בטל. מה שכן, חמץ, זה חילוק שמחלק הגאון רבי קוויגר. והיה כן פרי חדש, שניהם כיוונו לאותו דבר כיוונו. צריך לתרץ את הקושיה שלהם. אולי זו סברת הרמב״ם. הרמב״ם שסובב חוזר וניאור, יסבור כך. שאין ראיה משם. למה? שם צד של איסור יש בזה. חמץ זה יותר מוחלט. אין שום צד של איסור. עכשיו, תמיד הוא יותר. אתה לא יכול לאסור אותו עכשיו, לפני פסח. בצמר יחילים, עכשיו אתה יכול לאסור. שים פשטן עכשיו עם צמר יחילים. זה יהיה אסור. כנראה ככה יסבור, כנראה הרמב״ם. ומה יענה הרב"ד? מה יענה הר"ן? מה יענו התרומה, סמ"ג? כל הפוסקים שאמרתי, הרדב"א, מאירי, כל הפוסקים שלא חוזר בניאור. מה יענו על הקושיה הזאת? קושיה חזקה. שמעתי ממר"ן לפני 40 שנה, אולי אפילו יותר, שרוצה לתרץ את זה על פי מה שכתוב בהר"ן, מסכת פסחים, בדף למד עמוד ב'. ראיתי כמה אחדים הביאו את התירוץ את זה כאילו מעצמם. שמעו אותם מסתמה מהרב, ראו אותם בספרים של הרב, כתבו את זה מעצמם. אני אומר את האמת, זה מר"ן אמר את התירוץ הזה. מה? הר"ן במסכת פסחים, בדף למד עמוד ב', לגבי הכשר כלים לפסח. רק אני אקדים יותר, אחיב את זה יותר. משנה, מסכת עבודה זרה, ודף עיינה עמוד ב'. עיינה, ראשי טובות, עם הארץ. מי שלא יודע את המשנה הזו, עם הארץ. צריך לדעת את המשנה הזו. כל גמרא שלומדים, צריך לשים איזה סימן לעצמו. גמרא מסכת ברכות, ודף למד ח'. תמרים שמאכל, לדבר לאח, למד ח'. לא. כל גמרא, יש מקום אחד בש"ס, שיש רק תוספות. אין גמרא. איפה המקום הזה? מסכת נזרים, נזיר, ודף למד ג', שתבות לא גמרא. אין גמרא, לא גמרא, זה מסכת נזיר, דף למד ג'. סיפרתי פעם, הרב חם אברהם רפול, עליו השלום, ראה אותי פעם בגאולה, לפני 42 שנה, קורא לי, בוא הנה, תגיד, איפה כתוב לכל דגים בשולחן ערוך? אתה אומר, מה בערב? איפה לכל דגים בשולחן ערוך? בחור בחברון יודע איפה כתוב לכל דגים בשולחן ערוך? אתה לא יודע, אבל אני אגיד לך סימן, כל החיים תזכרו אותו. תגיד, אומר לי סימן, זה כתוב ביורי דעה, וסימן פי גימל, ראשי תיבות גפילטע פיש. איך כל החיים תזכור את זה, כן. אתה צריך תמיד להסכים לעצמו,
סימנים. אני מספר את זה כמה מקומות, זה סימן טוב, כל החיים זוכים את זה עכשיו. הגמרא עבודה זרה זה דף, שכחתם? עין אה, כן, עין עמוד בית, אם לא זה עם הארץ. שם כתוב כך, הלוקח כלים מן העקום. אדם לוקח מחבת, שיפודים והשכלאות, סירים, קונה את זה יד שנייה בחצי מחיר, שליש מחיר, קונה את זה מהערבים. בעל הבית שלו, רוצה לבשל בזה, ליפות. הם עשו בזה חזיר, עשו בזה נבלה, טריפה, חשודים על הכבדה שהם עושים את זה, הם גויים. איך תבשל בזה? מה שבתוך הכל יבלוע בזה, דבר של איסור. בתורה לא כתוב בכלי מדיין, תורה אומרת, אשר יבוא באש, תביא באש, מה שבמים, תביא במים. כאן עמדנו, טעם כעיקר דאורייתא. הטעם של האיסור, דינו כמו העיקר של האיסור, הוא מהתורה, הדבר הזה אסור. כך פסק מרן בשולחן ערוך, שטעם כעיקר, איסור דאורייתא. אז כן, איך אני אשתמש בזה? צריך להכשיר את זה, להגעיל את זה. אם זה שיפודים והשכלאות, עושה לזה ליבון. שיפודים, צולים בזה בשר על האש. השכלאות, זה כמין רשת, שמים את זה על האש, ואז שמים את הבשר או את הכבד. זה צולים את זה. זה בעלה ביבש. בעלה ביבש, צריך ליבון. לקחת ברנר, איך זה נקרא ברנר? של האש. לקחת זה, עושים על הרבה, שזה כולו אדום, תוצאות של אש יתזים ממנו. זה ממש ליבון גמור. אבל אם זה היה סירים, קערות וירות, עושים בזה מרק וכדומה, מספיק לזה הגעלה, תרתיח מים, שהמים יהיו רותחים, יד צלדת בהם, ואתה יכול להגיד, אם זה בן יומו, תעשה בפסח, צריך שזה יבעבע. יש בזה הלכה כבר, טוב. בכל אופן, עושה לזה הגעלה. אם זה השתמשתי ביבש, ליבון. השתמשתי בלח, הגעלה, זה משנה. בגמרא, דף עין ו' עמוד א', אמר אומרת, בית המקדש שהיה קיים, היו צולים בשר, בשר חטאת, בשר שלמים, באותו שיפודים והשכלות, היום עושים חד פעמי היום. הפעם לא היה דבר כזה, עוד לפני 30 שנה אני זוכר, לא היה דבר כזה, היה עושים שימוש חוזר תמיד. אז השתמשתי בשיפודים האלו, צליתי בזה בשר חטאת. הברזל של השיפודים בלע עכשיו בשר חטאת. נותר לך לאכול את הבשר הזה יום ולילה, נכון? עבר עליו יום ולילה, מה שבולוע בפנים נהיה נותר. והנותר ממנו באש תשרופו. אסור לאכול את זה, את הנותר הזה. מה צריך לעשות? להכשיר את השיפודים. איך היו עושים את המקדש? היו עושים איזה הגעלה. היה שם גיגית שמים רותחים, עושים את השיפודים השכלות, בין קובן לקובן, עושים איזה הגעלה. ואז כל מה שבלע נותר, הכל יצא. בבקשה הגמרא, מה? הגעלה? איזה שיפודים והשכלות. במשנה למדנו, שעושה לזה ליבון. צריך שיהיה ממש אש נטס מזה. מה אתה אומר, עושים איזה הגעלה? אמר לי, רב אמרם ברי, בלושן אלך, בין היתרה בלה לאיסורה בלה, תלוי מה הוא בולע. לוקח כלים יד שנייה מהגוי, הוא בלע נבלה, טריפה, חזיר, ומתחילת בליעתו הייתה באיסור, צריך ליבון. כאן הוא בלע קובן חטאת, או קובן שלמים, הוא בלע קובן, משעה שהוא צלע אותו, הכל היה בסדר, היתרה בלה. היתרה בלה אנחנו מכילים בזה יותר, מספיק לזה הגעלה, לא צריך לזה ליבון. זה דברי הגמרא במסכת עבודה זרה בדף עין ו'. הריף והראש, שתי עמודי הוראה. העתיקו את הגמרא הזו במסכת פסחים בדף למד עמוד ב', פרק שני מסכת פסחים. את המשנה הזו העתיקו אותה שמה שגם בפסח ככה הדין. פסח זה כמו איסור פסח. לכן העתיקו את זה כמו שלקח כלים מן הגוי. הרמב״ם חולק עליהם. לפי דעת הרמב״ם אין מושג של ליבון בפסח. גם תוספות, מסכת חולין, בדף, ח' עמוד א', הם כותבים שאין ליבון בכלל בפסח. יש עגלה בפסח. למה? הם מדמים את זה שלמים, לחטאת. הוא בלע יתרה. לכן מספיק לזה הגעלה. בלע יתרה, מה אתה רוצה? כל השבוע עכשיו, בשנה כולה, כולו החמץ היה יתר. כי כשבלע יתר, לא צריך ליבון. גם רבנו מאיר המעילי, אין כאילו סבר ככה, שלא צריך, אין ליבון, אין מושג של ליבון בפסח. אז הרמב״ם, התוספות, רבנו מאיר המעילי, עוד כמה סבורים ככה. למד זאת, יש לנו שתי עמודי הוראה. ועוד עוד כמה ראשונים, תמיד אני לא אוהב להגיד כל הראשונים, יש תמיד מערכה לקראת מערכה, תחפש לי פה 10, פה 15, פה 20, זה לא משנה, את הפוסקים החשובים שמסתמכים עליהם, להריף והראש למשל, הם העתיקו דברי הגמרא עבודה זרה בפסחים, זאת אומרת הם סוברים שפסח דומה לוקח כלים מן הגוי, אז זה לא נקרא יתרה בלה, בערן במקום ומקשה עליהם, איך אתם מעתיקים את הגמרא הזו בעבודה זרה בפסחים, שם הבלה לוקח כלים מן הגוי, בלה נבלה, טריפה, בלה איסור, פה בלה חמץ, חמץ זה מותר. אבל מה אתם מדמי זה לזה? ככה מקשה הרן, על הריף והראש. קושה חזקה.
מילים אחרות, מה שסובר הרמב״ם, מה שהתוספות סוברים, שיש לחלק בין יתרה לבין נשורה, פה זה יתרה בעלה, עונה הר"ן, מתרץ הר"ן, שאני חמץ דשמוע עליו. חמץ, קוראים לו חמץ גם עכשיו. נכון שהוא מותר. מה שמו בישראל? חמץ. כמו ששמוע עליו, נתנו לו דין כמו איסורה בלה. הוא בלה חמץ. בלה חמץ, לכן צריך לזה ליבון. לכן הריף והראש העתיקו את הגמרא עבודה זרה בפסחים. נגיד לך שגם בפסחים, גם לגבי פסח צריך שיהיה ליבון. יהיה פסק לנו מרן בשולחן ערוך, כמו רוב הראשונים, וכמו שתי עמודי הוראה, בסימן תנ"א סעיף ד', כותב לנו מרן, שיפודים והשכלאות, השתמשנו בהם במשך כל השנה כולה, בחמץ. אפילו אני לא יודע, לא מסתמה. אדם שם לב במשך השנה שלמה לעקוב אחרי הדברים האלו, אולי לקח את הפיתה והוציא את הכבד מהעין שיפודים וזחב את זה. הנה בא לה מיד מהחמץ. או יחד עם הבשר היה קצת תרורי לחם, שם שם. פעם אחת מספיק שהיא בעלה חמץ, יש פה חמץ גם בדבר הזה. ולכן, פותם לנו מרן שפודים והשכלאות, צריך לזה ליבון. לזה ליבון, ניצוצות של אש ניתזים ממנו. תבניות של תנור למשל, זה בולע ביבש. עושים איזה בורקס, עושים איזה עוגיות. ואז, מה צריך לעשות לזה? ליבון. מי ייקח תבנית של תנור, יעשה איזה מדורה של ל"ג בעומר, יעשה לזה ליבון. זה יתקלקל, זה ילך. אחרי קונים חדש, קונים חד פעמי, קונים חדש, קונים פסח. שמים את זה בצד, את התבניות האלו. וכן סיר עוגה. סיר עוגה זה מולע ביבש. יש שם קצת שמן, שהעוגה לא תדבק אותו מדי לתוך הסיר, אבל זה נקרא יבש, זה לא נקרא דבר לח. ולכן בלע ביבש, צריך איזה ליבון. אתה לא יכול ללבן, תקנה חדש לפסח. אל תשתמש בזה. הלכה כמודעת הריף והראש. למה? כי חמץ שמו עליו. הוא נקרא חמץ. נכון שהוא עכשיו הוא מותר, נקרא חמץ. זה כל זה הסברתי לכם, הבאתי לכם את הר"ן. זה הר"ן, מסכת פסחים, דף ל' עמוד ב', ככה מסביר את הריף והראש. לפי הסברה הזו, אפשר ליישב את הקושייה של רבי עקיבא איגר, בפי חדש. אז זוכרים את הקושייה? שאלו, מה אתם מדמה צמר גמלים וצמר רחלים לחמץ? שם הצד של איסור. מה הצד של איסור? תיקח צמר רחלים, שימו אותו עכשיו עם פשטן, יש עדנז. היום יש עדנז. חמץ, היום לא יש עדנז. לא יהיה איסור, חמץ. ככה שאל רבי עקיבא איגר. כמו שאומר הר"ן, חמץ שמו עליו. כמו שחמץ שמו עליו, יש בו צד של איסור. לכן אתה מצליח את זה ליבון, לחמץ. כמו שצד שמו עליו, לכן אתה מדמה את זה, שפיר מדמה את זה, צמר גמלים וצמר רחלים. זה יישוב יפה לראב"ד. לכאורה, יישוב אמיתי ויישוב נכון. אבל הרב דחה את זה, מרן. בשו"ת תמים דעים לראב"ד עצמו, בסימן ק"ז, הוא כותב מפורש, שדעתו כמו דעת הרמב״ם, שחמץ לא שמו עליו, אלא חמץ זה נקרא יתרה בעלה. אם זה נקרא יתרה בעלה, לא צריך ליבון בחמץ, רק הגעלה. כמו דעת הרמב״ם, כמו דעת רבנו מאיר המעילי, כמו התוספות, לא צריך ליבון בפסח. מה אתה רואה מכאן? שמה סבר הרמב״ם? שלא חמץ שמו עליו. אם תגיד חמץ שמו עליו, אז איסורה בעלה. אלא לא שמו עליו. לא שמו עליו, אז כן, הדרך קושה לדוכתה. מה שהקשה רבי עקיבא איגר, מה שהקשה פרי חדש, קושה שלהם חזרה בחזרה עוד הפעם. עמדה וגם ניצבה. מה יקשו? מה אתה מדמה צמר גמלים וצמר רחלים לחמץ, בראש העולם? שם זה צד של איסור. עכשיו יכול להיות איסור. חמץ הוא יותר גמור. מה תגיד שמו עליו? לא סביר על הרמב"ן. הרי מי אמר את הדמיון הזה? הרמב"ן. אתה רוצה לשבת את הרמב"ן? הוא עצמו כותב שזה נקרא יתרה בעלה, נקרא איסור הבעלה. הוא לא סביר חמץ שמו עליו. זה מוסר השכל. צריך לדעת את התורה. לדעת. אדם לא יודע את התמים דעים הזה בסימן ק"ז, יודע רק את סימן ל"ו, יכול להגיד קושייה, יכול להגיד תירוץ, ולהתקדם הלאה. הנה, תירצתי. אדם למד הרבה, יודע תשובות, יודע דברים, אז מיד הוא נזכר, איך אני מתרץ ככה? יש בסימן ק"ז כתוב לא ככה, ומיד חוזר במה תירוץ. זה מוסר השכל כמה צריך לדעת. לא רק זה. הרבה דברים אנחנו רואים, אדם שלא יודע ראשונים, לא יודע תשובות, טועה בהלכה, על מי והשמאל. אפילו תלמידי חכמים גדולים. ראיתי, חכמים גדולים, שכותבים איזה פסקי הלכה, נעלה מהם ריבש, נימקי יוסף, הר"ן, תשבץ, כל מיני פוסקים נעלה מהם, הם לא בקיאים בהם. מרן, זכר צדיק לברכה, אני זוכר אותו, כשלפני 50 שנה, היה יושב בליל שבת, היה כאן ברחוב אלקנה נגרים, הדירה הייתה קרה מאוד, לא היה הסקה כמו היום, היה בניין ביטון, לא היה בניין אבן אז, מספר 8, שם אז הכל היה ביטון, היה דירה קרה מאוד. הרב היה חוזר מהשיעור, בפרת יוסף. היה לו דרשה בפרת יוסף, והיה שם באים, ציבור גדול מביאים לפרת יוסף.
היה עליו השלום אחד במין גרג'י, הוא היה פותח, ואחר כך הרב היה דורש. הרב היה חוזר מהשיעור, בא לבית, ישן עם הילדים, מספר לנו סיפור הזה חצי שעה, ככה עם הדברים יפים, כולם מרדמים, נכנס לספרייה, יושב, לוקח מעיל של חורף, מעיל עבה של פעם, שם על הראש שלו, ויאללה, לומד. עד שתיים, שלוש בלילה לומד. מה היה לומד? תשובות. פעם לוקח הרמב"ן, עובד תשובה אחרי תשובה. פעם תשובה תריף, ובעיון לומד אותם, לאט לאט, בעיון. כל תשובה מביא גמרא כאן, הרב בקי בש"ס, הוא גמר ש"ס בגיל 15, עם תוספות, לא רק גמרא ורש"י, הוא בעצמו פעם סיפר לי. מה, גמרתי ש"ס עם תוספות בגיל 15. אז הרמב"ן הביא ראיה מגמרא עבודה זרה, וזוכר את הגמרא. מי שלא למד ש"ס, איך ללמד ראשונים? מביאים ראיה מבכורות, אתה מכיר את הגמרא הזו? צריך לקום, לפתוח, להביא את הגמרא, לראות מה הגמרא אומרת, חזור בחזרה, ממשיכה לראות מה התשובה. אבל לדבקי, תשובות הריף, תשובות הראש, תשובות הרמב״ם, תשובות הגאונים, ספר האשכול, היה עובר תשובה אחרי תשובה, אני זוכר אותו, לא היה קם מהכיסא. היה מעיל על הראש שלו שם, והיה יושב, עובר תשובה אחרי תשובה, תשובה אחרי תשובה. פעם אני זוכר, בערך 2-3 בלילה, באו בחורים ישיבת תשובין, שזה בחוף חנה, חוף אחד אחרי זה. באו, עמדו על הגדר של הגינה שמה, והראו את הרב שקוע בלימוד, הרב התנענע, לומד. זה, הרב ער. בואו, דפקו בדלת, דפקו בדלת, שאלו שאלה בהלכה מהרב. אנחנו פתחנו לו, אני הייתי יושב שמה, והקרנו פתחנו, דפקו בדלת, פתחנו בדלת. שאלו שאלה תחופה לרב. שעה כזו, שתיים בלילה, זה בחורי ישיבות, נו ככה. בסדר, גם שעה כזו, שמעים לשאול שאלה. טוב, נכנסו אותם לרב, הרב שאלתם, מה קרה? יש שם אחד, תורן, ממונה על האוכל. אתם יודעים, בישיבות, יש שם סיר גדול, בפרט של החסידים, יש סיר גדול מאוד, כן? סיר גדול. התורן של האוכל, הוא ראה שהחמין עומד להישרף. ואיף מקור בקור, וירב אין איש, אין מצלמות, אין שום דבר. מילה, כלי שנטלה מלא מים מהברז, שפך יצא תוך הסיר. במקרה מישהו הציץ ונפגע, ראה אותו, מה עשית? בשל בשבת. אני פחדתי שאחר כך מחר לא ישאר להם החמין, הכל יסרב. מה יאכלו מחר? יאכלו אותי אחר כך, מה יאכלו מחר? פחדתי. אדוני, אבל אני עכשיו מפרסם שעשו לאכול את החמין הזה. ומה עם הברז? אתה מבשל אותם, בישול גמור זה. מי אמר שעשו? זה בטל ברוב. זה סיר גדול, זה ישיבות, זה סיר ענק. אולי זה לא בטל, אולי כן. יתרחו ביניהם, בואו נשאל את הרב. הגאון מצ'יבין, בעל ספר דברי משרים, היה מחזיק מאוד ממרן, לפני 50 שנה, מחזיק מאוד ממרן, והנחיל את ההחזקה הזו לתלמידים שלו בישיבת צ'יבין, גם הם. אז באו, שתי הבחורים האלו, באו לרב, הרב, יש לנו ויכוח בינינו, כך וכך קרה, חטאתי, עמיתי, פשעתי, לקחתי את המים האלו, שפכתי את זה תוך הסיר של החמין. נותר לאכול את החמין, בתי בשישים, לכאורה, סיר גדול, כמה קנות לה, בתי בשישים, אבל יש לו מתירים. אז תאכלנו בשבת, תאכלנו מוצא שבת, תאכלנו. תאכלנו ביתר. למה תאכלנו באיסור? דבר שיש לו מתרים, אפילו באלף לא בטיל. מצד שני, הוא עצמו יכול לאכול, בטל בשבילו. אין לו מתרים בשבילו, כי הוא עשו לו עולם ועד, עשו לו. הוא היה מזהיר, עשו לו עולם ועד, אז אין לו מתרים. אין לו מתרים, בטל בשישים. איזה אבסורד. הוא עצמו מותר לו לאכול מהחמין. ואלו שעשה, לא יכלו לאכול. מחלוקת האחרונים, יש בזה תורה בלקוט יוסף, שבת, כרך ג', יש בזה אריכות. המסקנה, הרב אמר להם שמותר. נתן לו מוסר, שישים לב פעם שנייה, בוא תכנס ללחץ. החמין נשרף, חמין נשרף, מה יכול להיות? אתה יכול משהו לעשות, להרים את החמין, ועשית את זה בצד, זה. לא שלא יהיה ממש על האש, אתה יכול. אבל לא חשוב שלום יקשה בדבר כזה. אבל בדעבד, הרב אמר לי, טוב, מותרים לכם, בדעבד זה בטל. לא נקרא למה שיש לו מתירים, כמה צירופים. יש, נעשה, זה מי שרוצה לראות, בשוט זית רענן, סימן זין. איך אני זוכר את זה? שכתבתי לקוט יוסף, לפני 25 שנה, הייתי בא למרן כל יום, חצי שעה, והייתי קובע איתו לעבור על הספר. והייתי מצלם, עתק אחד לי, עתק אחד לרב. ואומרים סעיף סעיף. סעיפים ברורים, וקורא רק למעלה. בסדר, למטה פיפלת, לא משנה. נו, ספרים ככה, סעיפים ככה מסובכים, היה קורא גם למטה. יום אחד, הרב ככה הקים קול צעקה. הרבנית, את אשר במטבח, רצה. מה אתה צועק עליו? מה עשה לך? איך הוא לא ראה זית רענן? וכותב מפורשת שבשנה הזו, איך הוא לא ראה? מה, כולם כמוך עולים כל התורה? מה אתה רוצה ממנו? מה אתה צועק עליו? לעשות, והוא קם בעצמו, קם, פתח ויראלי זית רענן, סימן זין. היינו עוברים, היה מקציב לי חצי שעה בדיוק, לא היה מוכן לעבור יותר. היה קמצן, חצי שעה בדיוק, קמצן בתורה, כן? לא מוכן יותר. הרבנית, חמה עליי. אני לוקח מונית, הלוך חזור, ועד שאני מגיע, ועד שתורח.
פעמים בעץ ההלכה, מהר נמשיך, דור, עבר, רוצה אדם בכף שלו יותר מכף של אחרים, ככה היא אומרת לי, ורוצה להמשיך. מה עשתה הרבנית? אתה פקחית, אתה עושה תה חזק, חם, זאת אומרת, תה חם, זה לא חזק פרסים, תה חם, מביאה את זה בשעה 10:30, מביאה את התה. הרב גמר ללמוד, רגע, עשתי לו תה, תן שיגמור את התה. אה, טוב, טוב, אני מביא עוד 10 דקות, אני מביאה, כי התה חם. אבל הרב היה יותר פיקח, למחרת אמר לה, איך שבאתי, עשיתי ישר, אל תחכי לי 10:30. טוב. אז אני מספר, איך שהרב היה יושב, הוא עובר התשובות, תשובה אחרי תשובה, בליל שבת, לא לחינם אלו מתשיבין, שבעת תשובין, איזו לדפוק בשעה 2-3. ידעו, הרב ככה זה כל לילה, היה רחוב, גר בקומה ראשונה, כולם היו רואים, כל לילה, אני לא זוכר את הרב, מרן, לילה אחת, במשך 10 שנים שאנחנו זכינו לחיות איתו, לא זוכר שלילה אחת הוא ישן מוקדם, כל לילה, 2-3, אם היה הולך לחדר ב-2, לוקח עיימה של ספרים, לוקח איתו, ממשיך עוד לעבור בחדר שלו, עוד ממשיך עוד ללמוד שם. התמדה של הלילות, כמה זה חשוב. הרמב"ם כותב, אדם לא יאבד לילה אחת מלילותיו. הוא הולך לחתונה, אפילו חתונה של הילדים שלו, בא לבית ב-10-11, בא, יאללה, עכשיו לומד, מה, נגיד, יש חתונה, היום היה חתונה, חבר הלילה הזו, ככה עובר תשובות, עובר תשובה אחרי תשובה, יודע, פוסקים, כמה לומד פוסקים. נו, הרבד, בסימן קוזיין כותב, שזה נקרא את הרב עלה. הרב למד את הרבד, יודע את הרבד, הוא הגיע לסימן קוזיין, זה משהו אחר. אז לפי זה התירוץ שתירצנו, התירוץ הזה לא נכון. למה? כי זה נקרא את הרב עלה. אז אני חוזר בחזר לקושה של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר מקשה על הרבד. איך אתה מדמה היתר בהיתר שבטיל? מאיפה? צמר גמלים וצמר יחידים, טרפן זה בזה שבטל. שניהם היתר בהיתר. שם עכשיו יכול להיות איסור. חמץ פסח, שזה לפני פסח, לא יכול להיות איסור בכלל, לא יכול להיות איסור. מה אתה מדמה זה לזה? צריך להתרץ. נכון, עכשיו זה יותר גמור. מגיע ערב פסח בצהריים, חצות היום, זה כבר נעשה מדאורייתא. גמרא מסכת פסחים, בדף ו', אך חילק. חצי היום, זה כבר נעשה מדאורייתא. אז נהיה אסור. נהיה אסור, ואז איסור ויתר. כמה בטל בערב פסח? בטל ב-60. מה שנאמר שאפילו באלף לא בטיל, זה פסח עצמו. חמץ זה פסח עצמו, אפילו באלף לא בטיל. אבל ערב פסח, אחרי הצהריים, זה בטל ב-60. אז עכשיו, המצות, תדעו, מה שעכשיו עושים מצות, יש שם התעומת של חמץ עם המצה, זה לא בטל. זה יותר ביתר, מה שייך בזה ביטול. מחכים עד ערב פסח בצהריים, אופן אוטומט, כל מה שאתם קנה הבית שלו, הכל בטל. אם יש לך חמץ פה, זה בטל. למה? כי עכשיו זה נהיה איסור ביתר. איסור ביתר בערב פסח, כמה זה? בטל ב-60. פסח עצמו זה. עכשיו הרמב״ם סובר שבערב פסח, אפילו בערב לא בטל. מהצהריים, אפילו לא לבטיל. כך סובר הרמב״ם. אז לכן הרמב״ם סופר שחוזר וניעור. זה לטעמי הזה לרמב״ם. כי עכשיו זה יותר ויותר. מה שייך בזה ביטול. מתי תבטל אותו? בערב פסח בצהריים. שאז זה נהיה איסור ויותר. מיד, איך שנהיה איסור ויותר, אפילו באלף לא בטיל. צהריים, שאז יהיה איסור ויתר, ואז בטל ב-60. לרמב״ם, לא, איך שנהיה איסור זה אפילו באף לא בטיל. לכן חוזר מניעו לרמב״ם. תלוי בעוד מחלוקת. מה הטעם שאנחנו אומרים שחמץ בפסח אפילו באלף לא בטיל? מה הטעם של ההלכה הזו? אפשר להגיד, הטעם הוא דבר שיש לו מתירים. פסח זה חמץ. תחכה אחרי פסח, יהיה מותר. למה תאכל עכשיו בביטול? לכן, אפילו באלף, לא בטיל. זה הטעם של הרמב״ם. דבר שיש לו מתירים, אז כבר מערב פסח בצהריים, בחצות, כבר אז יש לו מתירים. למה תאכל אותו בביטול? חכה אחרי פסח, והכל יהיה מותר. כמו ביצה שנולדה ביום טוב, שאסורה באכילה, ואסורה גם בטלטול. אתה מערב אותה עם ביצים אחרות, אפילו באלף אינה בטלה. כי ביום טוב, הביצה הזו אסורה. בשבת, הביצה הזו אסורה. מוצא שבת, מוצא יום טוב, הביצה הזו תהיה מותרת. זה המושג של דבר שיש לו מתירים, ותערובת שלו אפילו באלף לא בטיל. הרמב״ם סובר, הטעם שהחמץ אפילו באלף לא בטיל, בגלל דבר שיש לו מתירים.
אז לפי זה, כבר ערב פסח בצהריים יש לו מתירים. לכן, אפילו באלף לא מטיל. מרן פוסק כמו התוספות. תוספות קודמים, מה הטעם שחמץ הפסח ובאלף לא מטיל? מה הטעם? משום חומרה דחמץ. הבן אותם, שיטת המחי גאון, אריאז, הם סוברים חמץ הפסח בטל בשישים. כמו כל העשרים כולם. אין דבר כזה אפילו לא מטיל. הם חולקים. הבן אותם לא עשה מעשה. לא מלאו לי באותו מעשה כזה. הוא ככה היה דעתו, אבל לא עשה כך. תוספות שם, מסכת חולין, בדף צדיק זין עמוד א', דיבור מתחילה בערבה, יש שם כותבים שמה שלא בטל אפילו באלף, שום חומרה דחמץ. התורה אמרה, בא לראה, בא נמצא. כל מחמצת לא תאכלו. כרת היא כרת, יש כרת. יש כל מיני איסורים בחצי שיעור עשו בתורה, לא יאכל אפילו חצי שיעור. התורה החמירה בחמץ, רבותינו הלכו בעקבות התורה. גם הם החמירו. ולכן אמרו, חמץ בפסח אפילו באלף לא בטל. לפי הטעם הזה, אז בערב פסח עדיין אין חומרת החמץ, אין בעל הרי בעל ימצא, חוץ מדעת רשי בפסחים דבר, חוץ ממנו, כולם סוברים שבערב פסח אין לנו בעל הרי בעל ימצא, בצהריים, אין. מתי יש בעל הרי בעל ימצא? בליל הסדר. מתי יש קראת? בליל הסדר. החומרה של החמץ מתחילה מהלילה. בלילה אני אומר, אפילו בערב לא בטיל. בצהריים אין חומרת החמץ, בתי בשישיים. זה מרן פסק כמו התוספות. לטעמי הזין. כמה שאתה אומר שזה טעמו בגלל חומרת החמץ, אז מילה בטל בצהריים. בטל בצהריים, מילה לא חוזר בניור. יש פה שלושה מרנים, מרן בסימן תף ממזיין סיב דלת, מרן בסימן תף ממזיין לגבי ערב פסח שבטל, ודין של חוזר בניור, שאמרנו עכשיו שזה לפי מרן לא חוזר בניור. כן, שלושה מרנים, הכל טעמי הזין. קצת אולי קשה, לא כולם יודעים, כולם הבינו, לא משנה, שידעו מה עושים הרבנים בישיבות, מה עושים הכולים, מה עושים, מלפילים, מקשים, מתרצים, התורה שלנו זה לא רק סתם קיצורי הלכות, אחר קיצורי הלכות, התורה שלנו זה עומק העיון, יש בעלי תשובה שחוזרים בתשובה, וחושבים ולומדים, חושבים ועוסקים בתורה, מתמידים, לומדים פוסקים, כמו בישיבת אור החיים, והם מצוינים, טובים מאוד, יש בעלי תשובה שרק חזרו בתשובה ולא לומדים, כל הזמן עסוקים בעבודה, אבל חושבים את עצמם ממש כבעל. ככה אמר פלוני, אני חולק עליו. מי אתה שאתה חולק עליו? מה אתה חולק עליו? אני חולק עליו. תראה מה הגדלות של הרבנים. אדם צריך לדעת מי זה הגדולים, מה הגדלות שלהם, ואז ידע להתבטל כלפי הגדולים. לכן מדי פעם צריך להגיד משהו ככה קצת קשה, שאנחנו נתבטל כלפי הגדולים. אני אסיים עכשיו, אני רוצה שכל יום, כל שבוע, השיעור יהיה בערך מ-10 עד 11. עכשיו שעון קיץ, לא רוצה יותר מדי להאריך. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן.